פתרון שזה נקרא הזמנת איחוד. מה זה הזמנת איחוד? הזמנת איחוד זה לכל אלה שרוצים עדיין להישאר ב-make to order, כלומר, לעשות ייצור ספציפי לשורת הזמנה ולעקוב אחרי אותה שורת הזמנה, אבל הוא מחליט מטעמי ייצור לבוא ולהגיד, נשמע, את התאריך הזה, אתם רואים, עשינו דוגמה, את התאריך הזה ואת התאריך הזה, כיוון שגודל המנה הוא כזה וקיבולת הייצור שלי היא כזאת, אני רוצה לאחד את שתי הזמנות. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מאחדים, אני אביא לכם את הדוגמה. מה זה אומר? זה אומר שמבחינת המנגנוני MRP, אני מאחד את השורות הזמנה. כלומר, אם זה עד של 1,000 חלקים, הכמויות מתאחדות. לא כל